היום הזה חזרנו, זה קרה ב-29 בדצמבר 2005, כשהתקבלה התראה מודיעינית על כוונת מחבלים לבצע פיגוע באחד מאירועי חנוכה, זה 2005. במחסום ביציאה הדרומית מהעיר טול כרם נתפס המחבל, אבל הוא הספיק לפוצץ את חגורת הנפץ שלבש על גופו. על חיילי המחסום, מפקד המחסום, סגן אורי בינמו, זכרו לברכה, נהרג. בדרור זיכרמן, אז לוחם, נפצע אנושות. דרור, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. ימי חנוכה, 2005, ואני מניח שימי חנוכה שהסתיים אתמול, מחזירים אותך תמיד אל אותו אירוע. כן, זה... מדי שנה אני קורא לזה פציע הולדת, אני כל שנה אני... פציע הולדת? כן, זה בעצם יום שאני חוגג, אני קורא לזה חוגג במידה מסוימת, כי בסופו של דבר אני קיבלתי באותו יום את החיים מחדש. לפני 12 שנה הייתי חייל בגדוד נחשון. הייתי בסיור, יחד עם המפקד שלי אורי ועוד שני חיילים. במהלך הסיור קיבלנו התראות על כוונת מחבלים לבצע פיגוע. מיירנו לנקודה דרומית לטול כרם. הקמנו מחסום, פיצלנו את הכוח, אני ואורי בדקנו את ה... רכבים שיוצאים, ושני החיילים האחרים עמדו במרחק... דרור, אני מקצר קצת את הסיפור, רק בגלל קוצר זמן, לא חלילה, כי זה לא... אנחנו לא רוצים לשמוע חלילה מה שהיה שם, אבל אתה בעצם מזהה שמתקרב אליך מחבל עם חגורת נפץ לגופו, ואתה מבקש לראות לו בראש, נכון? וזה לא קורה בסופו של דבר. במהלך הסיור הגיע מונית, ובמונית באמת ישב מחבל. לא היה לי זיהוי ודאי, אבל היה לי תחושה... לפי ההתנהגות שלו, לפי הלבוש שלו, הוא לבש על עצמו מעיל אור, והוא היה מנופח הרבה יותר מגודל הגוף שלו, והוא התנהג בצורה מאוד מחשידה. אני באוטומט שלי, אני פשוט דרכתי נשק וכיוונתי לו לראש, והמפקד שלי, אורי, אמר לי, מה אתה עושה? כעס עליי שכיוונתי את הנשק, ואמר לי לא לראות. ואחרי ויכוח שהיה בינינו, בסופו של דבר החלטתי לעמוד באירוע פתיחה באש, לא לראות ולא יריתי. כן, והסיטואציה הזאת, צריך לומר, מחזירה אותך פעם אחרי פעם לאירועים שאנחנו רואים מעט לעת, ופרסמת גם בזמנו את אותו פוסט ויראלי שלך בעניין אלאור עזריה. אבל אני רוצה להעביר אותך דווקא לאירוע אחר מימינו, אל אותו אימות של חיילים עם בנות משפחת תמימי. כמובן שאנחנו מדברים על מרכיבים אחרים ועל זירה אחרת ועל מאפיינים אחרים. ראית את התמונות האלה? אני שמעתי את התמונות, אני לא הסתכלתי על זה. דברים מהסוג הזה מעלים לי אותם טריגרים לאירוע שלי. אני לא הסתכלתי, אבל מהשמות הבנתי שהבנות האלה... מה בסיטואציה הזאת מרתיע אותך, מעורר בך, אתה אומר, את אותם טריגרים מהטראומה שלך? תראה, חלק מהפציעה שלי זה פוסט-טראומה, זה הלם קרב. כשאני רואה אירועים מהסוג הזה, זה אוטומטית מקפיץ לי טריגרים לאירוע שלי. באותו רגע זה גורם לי לחרדות קשות שלא נעים להסתכל על זה. אבל כששמעתי על זה וראיתי, הבנתי שהבנות האלה התקרבו לחיילים והתחילו לתקוף אותם, הבנתי שההרתעה שלנו, משהו פה יתדר בהרתעה שלנו. אמרת לי עוד משהו בשיחה המקדימה שהייתה לנו, שיכול להיות שבזמן שלנו, כן, אנחנו מדברים על 2005, סיטואציה כזאת לא הייתה יכולה להתרחש במידה מסוימת. למה? כי עניין ההרתעה, אובדן ההרתעה? זה אכן אובדן ההרתעה. בתקופה שלי, בחיים לא יכולות להתקרב למרחק נגיעה מאיתנו. אין שום סיכוי. זה נועל מעצר חשוד, ואם חלילה מישהו אז זורק אבן או נוגע בנו, אז מעצר באותו רגע. אני לא הבנתי למה לא עצרו אותם באותה שנייה, וחיכו עד הלילה לעצור אותם מהבית שלהם. זה לא הבנתי למה עשו את זה. וזה כן, בסופו של דבר זה אובדן הרתעה. טוב, אני מדבר עם בן אדם 12 שנה אחרי שהוא נפצע אנושות. דיברנו על הנס הזה. מה החזיק אותך בכל תקופת השיקום הארוכה הזאת שאתה עברת, ועדיין מתמודד, אתה אומר, עם הפציעה הזאת מאז ומה שהיא הותירה בך? החזיק אותי אמונה שאני יכול לשרוד, שיש עם מה להישאר, ובעיקר הרבה עבודה קשה. הרבה עבודה קשה, אתה אומר. כן. תודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה לך. תודה.